לומר את זה, לבוא זה לשמיים להגיד לי. אז אבא שבשמיים אומר לגדולי ישראל, אולי תבוא למשיח שנמצא וקיים, שמשם עד יצא ישועה לכל עם ישראל, להפסיק לסבול. לא, שפרנסה, יפטרו אותי, יש ילדים, יפטרו אותי במעמד שלי, יפטרו אותי מראש העיר, מרב העיר, יפטרו אותי מהישיבות. איפה הגיעו אנשים? איפה הגיעו אנשים? תתעוררו יהודים יקרים. לא אמר את זה אף פעם, אבל עכשיו אמר את זה, אמרו זה משמיים להגיד את זה. כולם מקבלים חזיונות וחלומות, ויודעים מה קורה בדיוק, ושומעים אנשים, ופתאום נעשים מקום מסכנים נעלמים. לא, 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 עוד הגיע הזמן, זה לא הזמן. משיח לא הזמן, משיח עכשיו זה לא הזמן. אז מה הזמן? כסף וכסף, וקנות עוד בית. עכשיו זה הגיע הזמן, שהגיע, מזמן הגיע הזמן. אתם דוחים את הזמן, בורא עולם לא ידחו עוד. אתם יודעים מה היה פעם הכהנים הגדולים? כהן גדול נכנסים, קונים את הכהונה בכסף, להיכנס את כהן גדול ולמות שם, כדי שיגידו לו כל הכבוד את זה בקודש קודשים, והוא טמא. אז יקבל ביטחון ואומץ. לא בושה להגיד שמשיח בעם ישראל ופועל ועובד. בושה מי שלא אומר. וכלימה מה שלא אומר, מי שמתנגד, אוי ואבוי לו. כי בורא העולם בא להציל אתכם מגיהנום, בא להחיות אתכם חיים. ודאי עם הסבל, ודאי עם המוות, ודאי עם היסורים האלה של הממשלה הזאת. ודאי עם הכאבים והמחלות. והכסף, והכל.